ועכשיו נאמר שלום ליהודה הרציג, מומחה הנדלן שלנו. מיכאל שלח שאלה בעמוד הפייסבוק שלנו. יהודה שלום, אנחנו דיירים בבניין של 11 דירות בבת ים, ושוקלים להתחיל תהליך של תמ"א 38. האם מתחילים את התהליך מול יזם, אולי בכלל מול הקבלן, איך יוצאים לדרך? נודה למורה נבוכים. יהודה אליך. שלום וברכה, שלום דפנה, שלום עופר. באמת, איך יוצאים לדרך? איך מתחילים את התהליך הזה של ההתחדשות עירונית של תמ"א 38? אז קודם כל, כן, בניין 11 דיירים בבת ים. אחלה לכאורה, אחלה עסקה. אז קודם כל, באמת כדאי לצאת לדרך. מיקום טוב, זה מיותר אפילו לדבר על זה, אבל מה שחשוב זה לקחת צעד אחד אחורה, לפני שניגשים ויוצאים לדרך, זה קודם כל לאחד את הדיירים, לעורר עניין בבניין, במבנה עצמו, עם הדיירים, כמה שיותר אספות, כמה שיותר גיבוש. יש מישהו שמסרב, שלא משתף פעולה, תנו לו איזשהו תפקיד. קודם כל תעוררו עניין, תגיעו למצב שבאמת רוצים לצאת לדרך, כי רוב המיזמים בנושא הזה, בהתחדשות עירונית, נתקעים דווקא בשלב הזה. לאחר מכן, משהו מאוד פשוט, בתוך הדיירים, באותה אספה, תמנו בבניין 11 דיירים, הייתי הולך על 3 נציגים, שמישהו שהוא טיפה יותר פנוי בזמנו, ואחד טיפה שיותר מבין עניין, ועוד אחד ששם עין. 3 נציגים שימונו על ידכם, והם למעשה, פה אתם יוצאים לדרך, ואתם בעצם מחפשים יזם. בשלב הזה שאתם מחפשים יזם, תקבלו הצעות. אני מדגיש, תחפשו יזם, זאת אומרת, אל תבזבזו זמן, על לגשת לעירייה, לבדוק נתונים, לדעת מה מגיע, מה לא מגיע. זה דברים שלפעמים מבלבלים, אתם מקבלים לפעמים מידע לא נכון, ואתם מקבלים האינפורמציה, לפעמים דיסאינפורמציה, אתם מבזבזים על זה אין ספור חודשים, וזה מיותר לחלוטין. לדעתך, כמה יזמים צריך לבדוק ככה, כדי באמת לא להתפזר מדי, אבל כן לראות שבכיוון? לא מזיק לקבל 5 הצעות, אפילו 10 הצעות, אבל... זה לא מזיק, שוב, בבניין 11 דיירים... מה צריך לבדוק אצל יזם כזה? מה היית אומר, יש בארץ, לא יודע, 300 יזמים של התחדשות עירונית. מה היית שם כנקודות חשובות? זהו, שיש בארץ בעצם הרבה יותר. היום אנחנו רואים וזה מתרבה. אז קודם כל חשוב לנו מבחינת יזם, לאיזה רף אנחנו ניגשים. נדגיש, אנחנו ניגע בזה עוד רגע בהמשך, יזם ולא קבלן, ואני אסביר גם למה בראייה שלי. אבל גם כי יזם, יש בשוק אינספור יזמים, יש כאלה שמתעסקים בתמ"א 1. פה בעצם לכאורה זה מדובר על פרויקט של תמ"א 2, בנייה והריסה, או לפעמים גם שילוב של פינוי בינוי. בסיטואציה הזו הייתי הולך דווקא ליזם בוטיק, מישהו שמתעסק בסדר גודל הבינוני, במבנים מהסוג הזה, ולא לאיזשהו חברה שפחות מעניין אותה, ואנחנו מתגלגלים בעוד איזשהו משהו על הדרך. ולמה דווקא יזם ולא קבלן? בראייה שלי, אני ממליץ לקחת יזם שמנוסה ויודע לתפור לנו את כל המעטפת, את כל החליפה, והוא ידע לקדם לנו את הדברים, מאשר קבלן, שלכאורה, קבלן אולי העלויות שלו הן לפעמים טיפה יותר זולות, ככה בראייה בכל מקרה של הדיירים, ואז אולי יוכל לתת לכם תמורה יותר טובה, אבל בסופו של דבר, אם אתם, אנחנו קוראים עיתונים ואנחנו רואים מה שקורה בשוק, שוק הקבלנים נמצא בירידה, במצב לפעמים מאוד מפוקפק, ויש יותר ויותר כל שנה ושנה, אנחנו רואים יותר קבלנים שלא מצליחים לסיים פרויקטים ונעלמים באמצע. זאת אומרת שלא הצעה טובה ביותר, סליחה שאני עוצר אותך, לא הצעה ביותר היא בהכרח הגבוהה ביותר, היא הצעה טובה ביותר? לא, ממש לא. ממש לא. שוב, ההצעה צריכה להיות מינימליסטית, זאת אומרת, אנחנו כן צריכים לקבל את המינימום. אם בבניין ממול או בפרויקט שונה, יש איזושהי טבלה שיש את גודל מרפסת מינימלית, 12 מטר בדרך כלל, ותוספת של חדר ממד בגודל סביר ומפרט יוקרתי. אתם צריכים, כן חשוב לשים דגש על המפרט, שלא תקבלו משהו פחות מדייר, מדירה שבעצם עתידה להימחר בפרויקט. כן חשוב הפרטים, אבל, וכן הייתי הולך על משהו, שוב, לקיים הצעה בין היזמים עצמם, ועדיין לא הגענו לשלב של לבחור. אנחנו קודם כל בודקים את ההצעות, לבדוק מה מוכנים לתת. בסופו של דבר, שוק הנדלן ככלל, לא משנה מה העסקה, עובד בצורה כזו, שאין מחיר. זאת אומרת, מי שקובע את המחיר זה מה מוכנים לשלם. תבדקו מה יזם מוכן. כן, אבל שים לב שלפעמים מציעים מישהו אחד, מציע משהו שהוא קיצונית יותר גדול או גבוה ממה שאחרים מציעים, לפעמים זה אומר, תבדקו ממש. אכן, תבדקו למה. יופי. עכשיו, ניגשנו ליזם, וזה השלב בעצם, פה אנחנו מתקדמים הרבה יותר מהר. אנחנו ממש יש לנו שורה, כי אנחנו לקראת סיום. אוקיי, בחרנו את היזם, זה השלב, אנחנו, חשוב לנו מאוד הנושא של המעטפת, שהוא יודע להביא ליווי בנקאי. יש את הדברים המשפטיים בעצם שעורך דין צריך לבדוק, אבל נדלג על השלב הזה בעצם העורך דין שאמור ללווה אתכם. אבל לאחר הליווי, אנחנו צריכים בעצם, גיבשנו הצעה,
כבר בשלב הזה לקיים פגישה, לבחור עורך דין שמתמחה בהתחדשות עירונית ומנוסה, שלא חלילה ניקח איזה שעורך דין בדיני משפחה ונכניס אותו לנישה, ובשלב טרום ממש חתימת הסכם להכניס מפקח ולצאת לדרך. יפה. ובאמת שעורך הדין יעבור על כל הדברים שסיכמתם שרשומים בתוך ההסכם. תודה רבה על הדברים. ככה, שמי יהודה הרציג, מעלים מחברת הרציג נדן, קבוצת הרציג נדן, דור שני בענף. אני 14 שנה בתחום, התחלתי בתחום כקבלן, נשמתי את השטח עם צוותים של ביום יום, כקבלן קטן, מעל 50 פועל, ברוך השם. ועם השנים נכנסנו לתחום היזמות, וככל שהתקדמנו נכנסנו יותר לתחום ההתחדשות עירונית. החברה שלנו מובילה כיום בארץ, סדר גודל של קרוב ל-700 יחידות, חברת בוטיק, עובדת סולידי, קטן, לאט, אבל בעיקר באווירת משפחתיות, וכל פרויקט הוא פרויקט בוטיק קטן. יש פרויקטים אמנם של 200 יחידות, אבל כל בניין הוא לגופו, כל דייר הוא לגופו. אנחנו דורגנו השנה במדד אדנס 100 למי שמכיר של דן אנד ברדסטיד, עם היקף הפרויקטים ועוד כמה דברים מסביב. ואנחנו פה בשביל לדבר קצת על תמ"א 38, על התחדשות עירונית. זה כן עובד. טוב, אז ככה שמענו באמת איך יוצאים לדרך, אבל תגיד לי בכמה מילים, כמה טיפים פה באמת לדיירים, לוועדי הבתים, מה הדבר הכי חשוב לשים אליו לב כשיוצאים לדרך? אז ככה, למעשה, תכננתי לדבר על נושא מסוים, אבל נפגשתי עם הקהל לפני הכנס, לפני שנכנסנו לאולם, ונתקלתי באין ספור אנשים, נציגים, ועדים, שסיפרו לי על פרויקטים שתקועים, שהחתימו אותם, אם זה קבלני חתימות, אם זה חברות מסוימות. אז אני בא ואומר לצאת לדרך, אנשים לפעמים חושבים שהחברות הענק, או לחילופין קבלני חתימות, או הרגולציה, ללכת לעירייה, לדבר עם מהנדס העיר, ההוא מקושר עם ראש העיר, זה מה שיקדם את תהליך וייתן לנו משהו שהוא ילך יותר מהר. אני אומר, כמו כפי שאמרתי לפני, לצאת לדרך, תמ"א 38, תשתדלו ללכת על תמ"א 38-2, שזה הריסה ובנייה, פחות על פינוי-בינוי, אלא אם כן אין ברירה וזו דרישה של העירייה, זה מרחבי, זה מתחמי, וזה משהו שאורך הרבה מאוד שנים, שינוי טבע וכו'. ובלית ברירה, אז אנחנו ניגשים גם לתמ"א 1, אם יש פחות כדאיות, וזו האפשרות האחרונה. שלמעשה זה רק חיזוק המבנה ולא הריסה. זה רק חיזוק המבנה. עכשיו, אפרופו, דיברנו על מקצוענים ולא מקצוענים. נושא של רגולציה, דיברנו ודיברתי בכנס הקודם, לא היינו צריכים לעשות, אלא היו צריכים לבנות את תיבת נוח בדור של היום, אז הדבר הזה לא היה קורה. כי הרגולציה לא הייתה נותנת לזה לקרות, ואז היינו פותרים את המבול, כי הרגולציה עושה עבודה הרבה יותר קשה. אבל חשוב לזכור, אפרופו תיבת נוח, שמקצוענים בנו את טיטניק וחובבנים בנו את תיבת נוח. קחו אדם שזה התחביב שלו, שזה משהו שהוא עובד עם דיירים בגובה העיניים, מדבר איתם, מכיר את הדיירים, מעבר לנציגות, חי את הבעיה של כל אחד, מנסה לדעת איך לפתור באווירה משפחתית. אני משתדל, הסתובבתי פה גם היום, מעבר ללוגו, חברה וכרטיס, הוא תמיד נותן טלפון היד שלי, משתדל תמיד לענות חוץ משבת וחוזר ונותן מענה. חי את הדיירים, חי את הפרויקטים, אצלי כל דייר זה מלחמה לא רק על הדייר בשביל ללכת למכור דירה ולשמר אותו, זה כל דייר בעיקר את הדיירים הקיימים של התחדשות עירונית. אני פה, יהודה הרציג, בשבילכם, מי שרוצה בסיום, אני אשמח לתת את הטלפון שלי ולקדם אתכם יחד התחדשות עירונית. בהצלחה. יהודה, תודה רבה. רציתי את השאלה האחרונה מקודם לשאול אותך על מה לא להתפשר, אז כבר קיבלתי את התשובה ממך על ניסיון, על יחס אישי ועל זמינות. תודה רבה לך על הדברים. בהחלט. אני אגיד משפט לסיום, כשאתם נכנסים לכל דבר, ומי כמוכם, מי כמונו יודעים את הדבר הזה. מערכת יחסים, יש לטווח קצר, לטווח ארוך, נכנסים למשהו, תמיד צריך לקחת בחשבון שיום אחד נצטרך לצאת ממנו. וכשנצא ממנו, אני מלווה היום לא מעט פרויקטים שאני מדריך אותם איך לצאת. פשוט לדעת איך להיכנס ומי הבן אדם שאיתו תוכלו לצאת, לא רק לצאת לדרך, אלא גם לסיים את הפרויקט. בהצלחה לנו. תודה רבה.